מבחר ירקות, תבשיל מהיר, יותר בריא, פלפלים, שועית, פטריות, בצל, רוטב סויה, בקלי קלות יש לכם מנה יותר בריאה, מאוד מהירה, וקלה להכנה, נסו ותהנו בתיאבון. אני מכינה תוספת של ירקות מהירה, מירקות שיש בבית קפואים, וזה בסדר. שמן קנולה כף אחת, שמן זית ככף אחת, חתכתי מראש שני בצלים גדולים ככה לקוביות ופלפל אחד גדול חתוך לקוביות. אני מטגנת אותם בערך כ-3 דקות, אחר כך אני אוסיף עוד דברים, אז מדי פעם לערבב. 3 דקות אני מוסיפה פטריות חתוכות מסוננות, יש לי כאן נראה לי 330 גרם, מי שמתעקש על פטריות טריות שיוסיף. עוד מעט אני אוסיף גם גזר, גם עדי, מי שלא רוצה להוסיף קפוא אז שיתגן ביחד עם הבצל והפלפל, גזר רגיל חתוך לקוביות. אני ככה אתן לזה עוד איזה כ-3-4 דקות. לאחר כ-5 דקות אני רוצה להוסיף שועית 800 גרם חתוכה. אני יכולה להוסיף שקית וחצי, ואני אוסיף עוד קצת גזר גמדי. עכשיו כמו שאמרתי, מי שלא רוצה מתוך שקית אז גזר גמדי שיחתוך קוביות ויתגן מההתחלה עם הבצל והפלפלים. עוד אני אוסיף גזר, שיהיה קצת צבעוני. אפשר להוסיף שועית גם כחבילה וחצי. עכשיו אני מוסיפה ככה מלח ופלפל, מלח נראה לי משהו כמו כפית של מלח, מעט פלפל שחור לבן רגיל גרוס, ועוד אני אוסיף רוטב סויה ככף, 2, אפשר 3-4 לפי מה שאתם אוהבים, המינון שאתם אוהבים יותר או פחות. אני לא מוסיפה שום מים, הירקות שלי קפואים והם ככה יבשלו לי את התוספת ומפרישים נוזלים מהקרח. אז מה שאני עושה עכשיו, פשוט מכסה עם מכסה ואני אתן לזה משהו בישול כ-10 דקות, רבע שעה, עד שהשועית והגזר ככה מתרככים להם. מבחר ירקות, תבשיל מהיר, יותר בריא, פלפלים, שועית, פטריות, בצל, רוטב סויה, בקלי קלות יש לכם מנה יותר בריאה, מאוד מהירה, וקלה להכנה, נסו ותהנו בתיאבון.